לדרג את הלוקים של ההיריון שלי. מה זה הרואים האלה? מה זה הלוק הזה? אפס. אנחנו מוכנים. וואו וואו וואו. אנחנו בהרכב מלא! אמושקית, אימושקית, מיילושקית, ואבושקי. אבושקי השובב. היום התכנסנו פה בהרכב מלא בשביל לדרג את הלוקים של ההיריון שלי. מה יש לדרג? עשר, הכל עשר. אוי נו, הבטן כבר ממש ממש גדולה. גדולה ויפה. חיים שלי. דרך ג'ולי חואב לרטף. אוי. השלב הזה של ההיריון הוא מאוד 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 מאתגר. מאוד קשה לי למצוא בגדים ללבוש, ועוד יותר קשה לי למצוא בגדים שאני לובשת ונראים עליי מחמיא, שאני לא נראית כאילו אני יוצאת לקמפינג עם האוהל המשפחתי. אני כבר באמצע חודש מיני. זה אומר שהבטן היא בגודל שיא שלה. זה אומר שהתינוק עומד להגיע בכל רגע. תשע וזהו. נכון. היום הכנתי לכם כמה לוקים מאוד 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 יפים. הכי מושקעים שלי. היחידים שלי. בארון. החלבה הזאתי. ואתם הולכים לדרג אותם. אמא ומיילו מקבלים סך הכל שלוש אפשרויות לציונים. אתם יכולים לתת לאמא או אפס אם הלוק היה ממש גרוע בדיוק, חמש אם הוא היה ככה ככה בדיוק, עשר אם הוא היה מושלם. מיילו השופט שאני הכי חוששת ממנו, ואבא מקבל מחמש עד עשר ברצף. זאת אומרת, אבא יכול גם לתת שמוני. אז עכשיו אני הולכת ללבוש את הלוק הראשון. כמובן שאני אשמח לשמוע בתגובות גם מה אתם חשבתם על כל לוק וגם איזה לוק הכי אהבתם. יש לי רעיון. בואו נעשה מבחן לצוות השופטים ונראה איך הם מדרגים את הלוק שאת לובשת עכשיו. אתם מוכנים ללוק הראשון שלי? כן. בואו בבקשה תסתכלו טוב. רגע, מה זה הגרביים האלה? תסתכלו מה אני לובש. גרביים עם הפרצוף של האלה. איפה משיגים כאלה גרביים? הנרקסיסטיות במיטבה. אני גם רוצה כאלה גרביים. תגידו מה דעתכם על הלוק הזה. השופטת הראשונה לא מבזבזת זמן. שופטת קפדנית. קשוחה, בדיוק. כן, מיילו, מה הציון שלך? מיילו? איך נדעת על איפה? אפשר להדיח שופטים מהתחרות הזאת? לא, בגלל שהיא לבשה אותו מה שהיא בחרה, שהיא לבשה שעכשיו לא. אה, כי זה לא לוק חדש. הבנתי. אפס. מה איתך? שמונה, ציון מכובד. אני אישית מאוד אוהב את הלוק הזה, אני חושב שהוא מחמיא לה, אני אוהב את הגזרה שלו, ובלי שום קשר, הכל יפה עלייך. די לבזבז זמן. תלכי להביא את הלוק השני. אוי, אמא מוכנה, אמא מוכנה, קדימה, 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 שבי, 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 שבי. תעצור עיניים. כן. מוכנים. אני באה. רגע, אני צריכה להוריד את הגרביים. אפשר לפתוח. וואי, וואי, וואי. הטיעון שלי. איזה לוק. הטיעון שלי. יפה. רגע, רגע, שם. וואו, איזה לוק יפה. משהו מדהים היו כזה. בלי שעשיתי כלום נשאר לי הניקוד הזה על הברך, זה הגורל. ציון שלי הוא עשר. כן. חמש. אוקיי. אפס. אני מקווה שאתם רואים את זה טוב. וואו, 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 איזה ציון גבוה. 1005, וזה בעצם כל המספרים שהיו לו. מה אתה חושב, איך אם אני ראית? ממש יפה. חיים שלי. תשובה נכונה. מי האישה הכי יפה שאתה מכיר, מיילו? תגיד את האמת. אימא! אני במתח, איזה ציון את נותנת לי? עשר!
שמה? את השמלה. את השמלה? מה אהבת בשמלה? שזה בדיוק הצבע שאני אוהבת. כן, גם אמא אוהבת את הצבע. זה לוק שהייתי לובשת אותו אם הייתי רוצה ללכת נניח לאיזה פגישה ממש חשובה והייתי רוצה להרשים, או אם היה לי דייט עם אבא למשל. אתם מוכנים ללוק הבא? כן! כן! אנחנו עוצמים עיניים! אני באה! אתם יכולים לפתוח. וואו! מה זה הלוק הזה? לוק ערב? אפילו התאמתי את הכובע. אז זה כובע אחר? כן! וואו! זה חצאית פייטים ערב מנצנצת, את רואה, אמא? וגולף חורפי צמוד, וזה בעצם לוק שאני הייתי לובשת אותו לדייט אחת על אחד עם ג'וזף. ארוחת ערב עם אבא, נכון, הילדה גם. וגם איתכם, ברור. אני שמח לקחת אותך לאיזה מסיבה שאת רק רוצה. יש לי הפתעה משמחת. כן? זה מה מפתיעה היום עם ניקוד שהגיע מתוך פיצה. בוא נראה, אני במתח לראות את הציון. וואו, איזה ציון. מישהי פה אהבה את הלוק. מה הכי אהבת בלוק הזה? החצאית וזה וגם הכובע. היי, חיים שלי! אני אתן את הציון התופים בבקשה. 9. הסיבה שאני נותן את הציון מספר 9 הוא כי אני יודע שאת הולכת להפציץ בלוק הבא, וזה הולך להיות הלוק הכי טוב שרק יש. כזאת שלמות לא נראתה מאז הקורונה. קורונה, מה קשר? אתה מרמז שאני דומה לחיידק. ככה יצא. בכל אופן, זה הניקוד שלי. כן, השופט התעורר. כן, עשר. אני הולכת להכין לכם את הלוק הבא. אולי אנחנו ניתן ניקוד לאיך שאבא התלבש הבוקר? איך שאני? כן. מה, אתה רוצה לתת גם ניקוד לבגדים שלי? לא, אני רק יותר. הנה הלוק שלי, שימו לב, שימו לב, זאת החולצה, זה המכנס, כפכפים של מיקי מאוס. עשר? כן. השופטים פה נדיבים היום, חבל על הזמן. איזה ציון אתה נותן לי? סיקס ותן. ותן? אנחנו מוכנים. לעצום עיניים. עוצמים. הגעתי. אשת עסקים שנכנסה להיריון. הציון שלי זה... טוב, עד שמיילו פותח את המעטפה שלו. כן, אמא. כן. מה הציון שאת יודעת לאמא? עשר? חיים שלי! איזה ציון, איזה ציון. או שאני ממש ממש מצטיינת, או שהילדים שלי ממש אוהבים אותי. גידלת אותם כהלכה. כל מה שאת לובשת הם אוהבים. אתה מוכן לתת את הציון שלך? עשר ו... מיילו. חמש! עשר וחמש. כמה זה עשר ועוד חמש? שש עשרה. שש עשרה? כמה זה עשר ועוד חמש, אמא? עשרים. עשרים? כל הכבוד. חמש עשרה. כמה זה עשר ועוד חמש? חמש עשרה. תופים לציון של אבא, קדימה תופים. אני הולך לתת לך את הציון שמונה! הסיבה שאני נותן את הציון הזה אך ורק כדי לשדר אמינות, שתראו שאנחנו לא נותנים רק עשיריות לכל מה שמורן לובשת, ולא בגלל שזה מה שאני חושב. אני חושב שהלוק הזה שווה 10. תודה חיים שלי. הבוחר קדים 9,000. הוא אומר על הציון לבחור. האוזן. מה זה? אפס, לא טובה בכלל. צריך לטפח בה. גם לזה אותי לא טובה בכלל. מה? לטפל בה. לטפל באוזן שלי? למה? אז כאן צריך קצת לסרק אותו. מה את מסרקת את הזקן? זה מכשיר שמיעה? לא הבנתי. אתם מוכנים? מוכנים. קדימה, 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 קדימה. תעצמו עיניים, תעצמו עיניים, תעצמו עיניים, תעצמו עיניים. כמה זה? 3,000. לא, אני רוצה... אני באה. רגע, רגע, רגע. תגידי מספר. כמה זה? 10.
אנחנו מוכנים! לא להציץ. הגעתי! וואו, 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 וואו! איזה לוק! פנה את הבטן! מי שלא הבטן הזאת? לא, לא. שלי. שלי. אפשר גם ללכת עם זה ככה, באופן הזה. אוקיי, האם את מוכנה לראות את הציון שלך? כולם ראו חוץ ממך. התכוננת לגרוע מכל? התכוננתי. 3, 4, ו... כל הלוקים, אבל זה הלוק הראשון שאני הצבעתי בו ראשון. לסיים עם לוק בית של פיג'מה מעממת, מחממת ונעימה, שגם לאמושקית יש כזאתי, שאני מרגישה גם בבית יפה. הציר כן. שלי זה 10 ועוד 10. וואו, מיי, לא. וואו. עכשיו הציון של מי שישן בלילה עם כל הטוב הזה ולא נשאר לו מקום במיטה. בגלל כן. שאני לא קיבלתי פיג'מה, ומיילו לא קיבל פיג'מה, אלא רק מאמי and me קיבלו פיג'מות, את מקבלת את הציון של 5. השופט מונע ממניעים רגשיים. אני לא יכול לעמוד בזה, מה? אני לא יכול לתת כזה ציון נמוך, זה לא הגיוני, אני לא ישן טוב בלילה. חייב להקפיץ את הציון שלי ישר ל-9, אין מה לעשות, להוריד נקודה אחת שלא הוצאתם שום פיג'מה לבנים. יותר טוב. כן. טוב, משפחת הרסו, אני חייבת להגיד שלהחליף כל כך הרבה אאוטפיטים במצבי הנוכחי הייתה משימה מאוד לא פשוטה. אז תנו פה לייק ענקי על המאמץ פה. אולי גם לשופטים. וכמובן, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, שלא תפספסו את הבייבי הקרב ובא. אני כבר יודעת איזה בגד אני הולכת לארוז לי לחדר הלידה. אל תשכחו פה ללחוץ על הסאבסקרייב מתחת לסרטון, שלא תפספסו את הבלוג לידה. יש עוד חבלן אחד בדרך, שאלוהים יעזור לנו. ומה הלוק שאתם הכי אהבתם? תרשמו בתגובה מטה בסרטון. אוהבים אתכם עליהם, נשיקות ויאללה.